שלום וברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד ביפו. מכבי תל אביב מארחת את הפועל תל אביב, המחזור ה-22, ליגת ווינר, דרבי תל אביבי, דרבי של קצוות בערב הזה. הפועל תל אביב בתלבושת האדומה תתקוף את השער שמימין. שוינפלד, שחקן עם מימדים פיזיים מרשימים. הנה הכדור אליו, והנה, הנה, 1-0 של הפועל תל אביב! לא יאומן! אהרון שוינפלד בנגיעה הראשונה בכדור במדי הפועל תל אביב, כובש בדרבי! בלומפילד דומם, רק אוהדי הפועל עכשיו בשמיים! וואו, איזו פרמיירה חלומית לחלוץ האמריקאי הזה! זה פשוט מדהים! אהרון שוינפלד לא חלם שככה הדרבי הראשון שלו ייראה. הנה הוא שוב בתוך הרחבה, אריס מדוניאנין משווע לכדור שמגיע לבן חיים, וזה שורק ליד העמוד של ארוש. הנה גם פטר בוס סוף סוף נהנה ממה שהוא רואה. שיש למכבי תל אביב במקרה הזה. איזו טעות של אריאל ארוש. מכבי תל אביב אחת, הפועל תל אביב אחת. דור מיכה רק רצה להגביע ויצא לו גול. כן, אז זהו, שזה שילוב של טעות ומזל, אבל אני הולך יותר על הטעות. אריאל ארוש היה צריך להגיב לזה. דור מיכה כמובן שמחפש את ערן זהבי, ערן זהבי לא נוגע בכדור. מצ'אפ מעניין ועצבני פה בין ארוש לחזקאל, ובין ארוש פה נתן לו מרפק. שימו לב, שימו לב כאן. כן, כן. בין ארוש, מרפק, זה כרטיס לפחות צהוב. דור מיכה. זה אבי בועט! וגם כמעט מפקיע. הנה משום מקום הוא מגיע, ערן זהבי בנגיעה אחת. עושה את מה שהוא יודע לעשות. פעם ראשונה במשחק הזה שיש לו את המטר הזה שאף אחד לא קרוב אליו. אלברמן. באמת הייתה אחוזי החזקה בכדור 70-30 למכבי, אבל... בוא נראה את זה, בוא נראה את מדוניאנים, מכאן אפשר לבעוט, זה מה שהוא עושה לידיים של ארוש. הנה המסירה שלו, דור פרץ למדוניאנים. שוב ארוש במקום. ושוב, כשמדוניאני נמצא באזור הרחבה, יש לו את היכולת להיות מסוכן לשער. וקווה עכשיו עושה טעות שיכולה לעלות ביוקר, זה אבי! ארוש מצליח לעטוף את זה! והפועל תל אביב ניצלת כאן מהפסד בדקה ה-94. הזדמנות האחרונה להכריע את הדרבי הזה. אריס מדוניאני, ארוש יוצא וחוזר בו, והוא כמעט משלם על זה ביוקר. עוד החמצה מטורפת, והדרבי הזה נגמר. 1-1, הפועל תל אביב עוצרת את סחף ההפסדים שלה עם נקודה יקרה מאין כמוה. דור פרץ כמעט מנצח את הדרבי הזה במהלך האחרון, והפועל באר שבע, שבוע שני ברציפות, יושבת בבית ואומרת לעצמה, אולי זאת השנה שלנו. 5 נקודות הפרש בין באר שבע למכבי תל אביב בסיום המחזור הזה.